as a rav, ביקש ממישהו אם יכול לקחת אותו טרמפ, לקחת אותו לאיזה בית מלון. הוא אומר לו, בבקשה, כנס. נכנס לאוטו, הוא רואה שיש הגה לנהג ויש עוד הגה לנוסע. הגה אמיתי, ממש בדיוק אותו דבר. אז הוא שואל אותו, סליחה, אתה מורה לנהיגה? הוא אומר, לא, אני לא מורה לנהיגה. זה מכונית פרטית. מסתכל עליו כזה פלא, מכונית פרטית יש שני הגה, בשביל מה? אמר לו, אני יכול סליחה, לשאול אותך למה שני הגה? אמר לו, הבן שלו אפרקטיב. והיה קופץ לו על ההגה שלו, מה עשה? שם לו הגה מדומה, הוא מסובב אותו, הוא מסובב, הוא חושב שהוא נוהג, אבל בינתיים הוא לא נוגע לאבא שלו בהגה שלו האמיתי. אמר לו, תאמין לי, לימדת אותי שיעור באמונה. בורא העולם, הוא מחזיק את ההגה האמיתי. וכולם אפראקטיביים. חושבים שהם נוהגים. כל אחד חושב שהוא נוהג. כל אחד חושב שהוא נוהג, והוא מזיז את הדברים, והוא חושב שבגלל, הוא פחד מהשני, אולי השני יעשה, מי השני? גם הוא יש לו רק הגה, דמוי, גם דמיון של הגה, גם... מה אתה פחד ממנו? מה יכול לעשות לך? אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו. השתבש מול העד. אמונה, ללמוד אמונה מכל דבר. מכל דבר להסתכל. בכל העולם השתבש מו. אני בידיים שלך. אתה נוהג. כשבא אליי תלמיד ואומר לי שזה אשתו, אני אשר נתן לו סתירה. אז השם אומר, סליחה, סליחה, זה השם, השם. אין כלום בעולם, יש רק השם. רק השם. אדם צריך להיות באמונה. אדם צריך לחנך את עצמו, להיות את האמונה כל שנייה בחיים. כל שנייה. הגמרא הקדושה אומרת, אדם, כל נשימה צריך להגיד תודה. אז צריכים להתרגל לזה. אתה עולה למכונית, תודה למכונית, תודה לדלק, תודה. כל דבר. אתה נותן ידיים, תודה על הקיות, תודה על המים, תודה. כל הזמן. ומנגב מגבת, תודה למגבת. כל הזמן, אתה כל היום אומר תודה. אתה לובש מעיל, תודה למי שם כיפה, תודה על כיפה שם ציצית. כל הזמן. כל הזמן, אתה חי את האמונה. אתה חי את מציאות בורא העולם. זה צריכים שאדם יהיה בדרגה של האמונה. שהטבע זה נס. כל דבר זה נס. אז אתה מזיז את היד ואז. נס, איזה נס, איזה נס. השתבחנו. איזה ניסים, איזה ניסים. ככה אדם צריך להיות. שזה על כל נשימה צריך להגיד תודה. תודה, תודה, תודה. על כל נשימה צריך להגיד תודה. כי הכל זה נס. אין טבע בעולם. אדם צריך להיות חזק. שלא יהיה לו טיפ-טיפה הרגשה של עצבות. הרגשה של צער. כי זה פירושו כפירה. פירושו שאתה חושב שהשם הוא לא בסדר, אבא שלו. השם כולו טוב, הכל טוב. אני צריך להתפלל על זה. תן לי את האמונה השלמה הזאת. להאמין בך אמונה שלמה. שאתה כולך טוב, כולך רחמים. כולך חסד. זה האמונה שצריכים להגיע אליה. שמה לא יעבור על הבן אדם, הוא לא יתבלבל. מה שלא יעבור עליו, הוא לא יתבלבל. הוא לא יישבר. הוא יישאר באמונה, בשמחה. נזכיר לכם, בגלל שהתכלית זה אמונה. לכן הדרגה של האדם זה כמה אמונה יש לו. בגלל שהאמונה זה התכלית, לכן כל השכר בעונש בעולם הזה זה סביב האמונה. הכל, כל השכר בעונש זה סביב האמונה.